זהו, בדיוק, בפנים סיימנו. עכשיו תראה, כל מה שנשאר פה בחוץ זה את השולחנות. כל 5 שעות עם ספירט לנקות, כן? כל 5 שעות ספירט. בדיוק, את הרצפה עם אקונומיקה פעם ביום. פעם ביום אקונומיקה. בדיוק. עכשיו העציצים, להשקות אותם כל יומיים, זה הכל. אוקיי, רגע, שנייה, לא הבנתי. להשקות את העציצים כל יומיים או כל יום מים? בדיוק, כל יומיים את העציצים 100%. לא, יש הבדל, אני לא מבין. יש כל יומיים ויש כל יום מים. למה אתה מתכוון? כן, כל יומיים את העציצים זה בדיוק... לא, אתה לא מבין אותי. יש כל יומיים, זה אחד. יש כל יום מים. תגיד, אם אתה מבלבל לי את המוח, כל יומיים תשקה את העציצים לא, בבעיה שלך. יש כל יומיים. כל יומיים את העציצים, מה אתה רוצה? מה הבעיה? זה כל עציץ יומיים. כל יומיים את העציצים. איזה עציצים יפים, כל כמה זמן משקים אותם? מה כבר שאלתי? עשה לי טובה, תחליף את זה, כי אני ביקשתי סטייק. אני מצטער, אחרי שזה יצא מהמטבח, אני לא יכול להחליף את זה. סליחה, מה זאת אומרת? אני לא הזמנתי את זה. סליחה, הכל בסדר, אני מצטער, אתה הזמנת את זה. עשה טובה, תקרא לי לאחראי, בסדר? קרא לאחראי. אני לא יכול, אני אקרא לאחראי. לא אתעסק איתך, מיד אני בסדר? אשלח. תודה רבה. הזמנתי את הדבר. שלום לך, אדוני. אני הוא מנהל המסעדה, שמעתי שזה בעיה עם הסטייק. כן, אדוני. אני הזמנתי סטייק עוף, והסטייק בקר. אין בעיה, אני אטפל בזה. שנייה. רגע, סליחה, אדוני, אני לא הבנתי את התלונה שלך. אתה מתלונן שהסטייק בקר, או שמא הסטייק בקר? כן, הסטייק בקר. לא הבנת אותי. אני לא מבין אם הסטייק בקר, או שהסטייק בקר, שזה גם לא בסדר. בדיוק, אדוני, אני רעב, אם לא אכפת רק להחליף את זה, הסטייק בקר. אבל רק רגע, אני לא מבין. יש שני דברים. יש סטייק בקר, זה נשים בצד שנייה. ויש עוד משהו, סטייק בקר. זה דומה, אבל זה לא אותו דבר. לא אכפת לי מה שאתה שם בצד, זה סטייק בקר. אבל אני עדיין לא מבין אותך. אדוני, תרגע. תענה לי אם זה סטייק בקר או סטייק בקר. לא, יש בקר. יש בקר. הסתדר העניין עם הסטייק בקר. לא נורמלי. אני רעב קצת. סטייק בקר. So you see there? Look, it's a lovely tree. You know, when I was just a little girl, I asked my mother what we were Hey. doing. She was happy. שלום, בנות. מה נשמע? אפשר לשבת לידכן? תודה רבה. מה העניינים? Sorry, but we don't speak Hebrew. English, please. Oh, do you speak English? So you are not from here. Yes, You are right. tourists. Hey. From Sweden. Oh, you are yeah. in Sweden, from Sweden, yes. I never been into Sweden, but I saw it on film, Sweden. Inga de Sweden. Hi. Very good film. Very nice country, Yes, Israel. we Very Israel, know. lovely sun, Israel. sun, Yes, very, we like the tourists, we like you two lovely girls coming to Israel Thanks. to meet the Israeli boys. Thanks. Hey, how old are you girls? You are looking very young and nice girls. I am 20. And I'm 22. Oh, yes, thank you. I didn't understand. You are 20 and you are 22? Yeah. Or you are 20 and you are 22? There's what no is- difference. I am 20. And I'm 22. But there is a difference. There is 22 and there is 22. There is different, very difficult difference. Right. She's 20 and I'm 22. No, now listen to me very carefully. There is 22. Let's put it on the side. There is one thing. And there is 22. 22 and 22. There is two different things. But there is no difference. I am 20. And I'm But 22. there is different. There is 122 and 122. 122 and 122. That is not the same thing. It's no fucking difference. It's 20 and Hello, I'm babes. 22. 21. Hello, babes. Hi. Hi. How old are you? Hey. What did I say? What did I say, babe? אבי, כן, בני. חזרתי. שמחת זקנתי על ראש התורן, בני. הייתי בהפגנה. על מה? לא חשוב על מה. לא רוצים את הכומר במדינה.
ובצדק. אבי, חטאתי. דבר, בני. אני בן יחיד, והעובדה שאין לי אחים גורמת לי לעשות מעשים מאוד קיצוניים. אבי, אני חייב להתוודות. דבר, בני. אבי, אני רוצח. אכן זה חטא חמור מאין כמוהו, בני. רגע, לא הבנתי, בני. אתה אמרת שאתה רוצח, או אמרת שאתה רוצה אח? כן, רוצח. לא, אבל אתה לא מבין, זה שני דברים שונים לגמרי. יש רוצח, ויש כן. רוצח. אני אז מה אתה? רוצח. אבל אתה לא מבין, רגע, יש שני דברים שונים, אתה עדיין לא מסביר את עצמך. יש רוצח, זה דבר אחד שהוא חמור מאוד, ויש רוצח, זה דבר אחר לגמרי. אבי, אל תקשה זה עליי. לגיטימי. אל תקשה אז עליי, מה אני אתה? רוצח. אבל אני לא, יש רוצח, ויש רוצח. כמה קשה לי אם זה נכון. אני רוצח. זה לא ברור. אני לא רוצח, מבין. אני רוצח. פרדון. במה הוא חטא? יזוס מריה. המתן! שלום לך, אדוני. שלום לך וברוך הבא לסטנדלריית הטייסים, אדוני. איך אני יכול לעזור לך? יותר טוב שתקרא להם סטנדריית המעופפים. תסתכל מה זה. אתמול באתי מתיקון, תסתכל, פתוח לגמרי. אתם שמתם רק דבק במקום לתפור לי את זה פה באיזה חוט, שיהיה חזק כמו שצריך. אדוני, אתה היית פה אתמול? כן. אתמול היה הבוס, היום הבוס איננו, אני לא יכול לטפל בזה, מצטער. זה תבוא לא מחר. מעניין אותי, מה זה מה, אני צריך ללכת בערב יחף לאירועים שלי? אני מאוד מצטער, תשים פה חתיכת חוט, שיהיה לי חזק, אני לא יודע מה, אדוני, תטפל אני בי. מצטער, אני לא יכול לטפל בך, טיפלו בך אתמול, אני היום פה לבד, אין פה אף אחד, הבוס איננו, אני לא יכול לקחת אחריות על עצמי, אתה לא מבין את זה? אני לא מבין, אתה לא יכול לקחת החלטה, זה לא אחריות של יכול, בעל מחר מקצוע. יהיה פה הבוס, אני מצטער, אני לא סמכות! אני מצטער, תבוא מחר! תודה רבה לך באמת. תודה לך. גם כן שירות. תודה! נא! רגע. מה אמרת לי קודם? אתה אמרת שאתה לא סמכות? או שאמרת שאתה לא שם חוט? אדוני, עזוב אותי, יש לי עבודה מעל הראש, אני לא סמכות, תבוא מחר! אבל לא, יש הבדל בין הדברים. יש לא סמכות, זה אחד. ויש לא שם חוט. למה זה תמיד קורה לי? אני רוצה פעם אחת להבין מה אמרת. אדוני, תבין, אני לא סמכות פה, תבוא מחר, אין פה אף אבל אחד, יש אני לבד! סמכות! ויש סמכות! סמכות! זה דבר שונה לגמרי. זה סמכות, ויש סמכות. תקשיב טוב, זה דבר אחר. תקשיב לרגע! אני לא סמכות, לא נוגע בדברים האלה! יש פה בוס, הוא יטפל בך! או סמכות! אני לא מבין, אתה תמיד אופה לי את זה! קח את זה! סליחה, חבר'ה, סליחה, לא, אין בעיה, אל תריבו. אם יש בעיה, אני סמכות. בבקשה. אתה מפוטר! אהלן, הלו. תגיד, אתה יודע מתי מצלמים היום? עוד מעט. ויש לך מושג מה יהיה בתוכנית היום? כן. מה? היו כמה אנשים שידונו בענייני היום. יהיה קטעים אומנותיים, יהיה רקדנים, זמר, קוסם. הבנתי, לא. למה אני שואל? כי קודם ראיתי ברשימה של המשתתפים את האחים כהן. אז רציתי לדעת מה התפקיד שלהם, מה הם עושים. הם רקדנים. תודה. רגע, לא הבנתי. מה הם עושים בדיוק? הם רקדנים או שהם רק דנים? הם רקדנים, מה זאת אומרת? לא הבנת אותי, יש פשוט הבדל בין הדברים. יש רקדנים ויש רק דנים. שני דברים שונים לגמרי. הם רקדנים. לא, אבל אתה עדיין לא מסביר את עצמך. יש רקדנים, זה אחד, בצד נעזוב אותו. ויש רק דנים, הם רק דנים. זה דבר שני. עכשיו, מה הם רוצים? תגיד לי. תשמע, אני עובד, אתה מפריע לי, הם רקדנים וזהו. אבל אתה עדיין עושה את אותה טעות. אתה לא אומר לי אם הם רק דנים. הם או רקדנים, מה? אבל יש רק דנים ורקדנים. הם רקדנים, רקדנים, הם רקדנים, ורקדנים. וזהו. שלום לכם, אני משה מהאחים כהן. אולי תגידו לנו מה אנחנו צריכים לעשות? לא! איזה קבלה? יד אליהו!
יאללה, תודה רבה, אני יורד פה, צוקרמן. אתה יורד עכשיו, וייס? כן, צוקרמן. תגיד, למה אתה לא קופץ לבקר? מה חדש, צוקרמן? אני יודע, עשיתי קניות היום, וייס. ספר מה קורה, צוקרמן, מה תראה איזה קנית? יופי. תראה מה קניתי, תראה את הג'ינס הזה, וייס. חבר'ה, סליחה. שנייה, אנשים פה שנייה, שילמו כסף, מה אולי קרה? נשאירו את השיחות שנייה. האלה לטלפון, תן לדבר עם שממהרים. החבר שלי, צוקרמן. בסדר. רגע. טוב, תדברו בטלפון. מה קרה? הראיתי לו מכנסיים. תתחדש, צוקרמן. תודה, וייס. דרך אגב, של מי המכנסיים האלה, צוקרמן? המכנסיים האלה שלי, וייס. יאללה, תיסלם, צוקרמן, ביי. יאללה, להתראות, וייס, מה נעכב אותם? להתראות, צוקרמן, ביי. תודה. צוקרמן, רגע! רגע! צוקרמן! פתח את הדלת! מה קרה, וייס? מה שכחת? לא שכחתי כלום. רגע. אני לא הבנתי. מה אתה אמרת לי? אתה אמרת לי שהמכנסיים האלה הם שלי, וייס? או המכנסיים האלה הם שלי, וייס? מה, אתה רוצה להגיד לי בשביל זה עצרת את האוטובוס? המכנסיים הם שלי, וייס. לא. אתה עדיין לא מסביר את עצמך. זה שני דברים שונים לגמרי. יש שלי, וייס. זה אחד. שים אותו בצד. ויש שלי, וייס. זה שני דברים שונים לגמרי. מה קשה להבין? המכנסיים הם שלי, וייס. שלושה דברים, לא שניים. יש שלי, וייס, שלי, וייס. יש של לי, החברה הזאת, לי, וייס. ויש שלי, וייס. אז מה זה? תגיד לי, אתה אידיוט? אני אומר לך, המכנסיים שלי, וייס. אבל אתה עדיין לא ברור. יש שלושה דברים. יש שלי, וייס. זה אחד, שים בצד. יש אתה מעכב לי פה את כל הנושאים, המכנסיים שלי, וייס. שלי, וייס. תגיד לי, אתה לא שומע? המכנסיים האלה הם שלי, וייס. שלי, וייס. סליחה! אוטובוס שלם פה מחכה! אולי תגיד לו כבר של מי המכנסיים האלה? מתכון לשבועות, רות ציר קוסקוס. שלום לכם הצופים בבית, כאן רות ציר קוסקוס, ואיתי נמצא העוזר הנאמן יוסי אמפנדה, ואנו נבשל לכם תבשיל ביתי קל להכנה, כאשר הפעם במיוחד לחג השבועות החלטנו על קציפת גבינה קלילה ואוורירית. ובכן, המתכון הוא מאוד פשוט. יוסי מערבב כבר כחצי שעה את הגבינה עם הסוכר. אנו נוסיף לגבינה ולסוכר את הקמח הלבן. יוסי כבר מכיר את הכמות, זה כשתי כפות. אנו נוסיף לכך פודינג וניל. בבקשה. אוי, זהירות יוסי. אנו נוסיף תמצית אפייה, תמצית רום שנותנת את הארומה הנפלאה, מעט פתיתי קינמון, ביצה אחת. ועכשיו יוסי ייקח את כל התערובת הזו וישים בננה. בינתיים אני אחמם את התנור על חום בינוני. כן. ומה קורה יוסי? רגע, אני לא הבנתי. מה אמרת? אמרת שים בננה או שים בננה? יוסי, שים בננה ותן לי את זה לא, אני עדיין לא הבנתי. יש שים בננה ויש שים בננה. יוסי, אני רוצה להסביר לך, אנחנו בשידור חי, צופים נכבדים, אני מצטער. שים בננה בתא ותרדד לקדימה לתמליך. אני עדיין לא הבנתי. אני מדבר איתך. שים בננה! זה בצד! יש שים בננה! זה משהו שונה לגמרי! יוסי, אני מדבר, אני יש אנחנו באמצע שים בננה! שים בננה! ויש שים בננה! אז מה אמרות? מה אני מצטער, אם זה שידור חי, אני יודעת, אתה מספר מה? שים בננה! זה טעים מאוד, שים בננה ונגמור עם זה.